עכשיו עם יוסי צור. שלום לך. אבא של אסף, שנהרג בפיגוע בחיפה בשנת 2003. אני מניחה שאתה מזדהה עם המשפט הזה שהזמן לא מרפא את הפצעים. הזמן לא מרפא. הזמן, אני אפילו יהיה קיצוני ואני אגיד, מראה את המצב. אני תמיד משווה ואומר שביום שאסף נהרג שמו לי את ה-100 קילו על הגב וכל יום מתווסף עוד אחד. זה מחדד באמת את הגעגועים, זה מחדד את החוסר, זה מחדד את האין, זה מחדד את המה היה אם. ואי אפשר להירפא מזה, אין לזה תרופה. כן, ואתה מצטרף, אתה, כן, זה בנך אסף, ילד יפה תואר, חייכן. זו הייתה בתקופה הקשה של הפיגועים שהיו כאן באינתיפאדה השנייה. ואתה הצטרפת לפרויקט שמובילה אותו שרה עצני כהן, יושבת ראש ישראל שלי, שנקרא פרויקט נצר אחרון. האמת היא שאני נחשפתי לפרויקט הזה בימים האחרונים, כשהבנתי שיש טקס שנעשה בין יד ושם לבין הר הרצל, סביב חיילים שעלו הנה כשריד אחרון, אחרי מלחמת העולם השנייה, אחרי ששרדו את, את השואה, ויש טקס מיוחד בעבורם. איך את מתחברת לפרויקט הזה? טוב, אז פרויקט נצר אחרון, הטקס נעשה בנפרד, זה טקס, הוא טקס ממלכתי, הוא טקס שהיה כבר במשך עשרות שנים, אבל פרויקט נצר אחרון, פרויקט שתנועת ישראל שלי כבר עושה שנה שישית. והמטרה היא לא רק שיהיה טקס ממלכתי שהמדינה מקיימת, אלא שיהיה משהו שהעם עושה. ובעצם מדובר באנשים ששרדו את השואה, גברים ונשים ששרדו את השואה לבד, בלי המשפחה שלהם, עלו לישראל ונפלו פה בקרבות על המדינה. ואין מי... זהו, לא כולם אפילו יודעים מה שמם, נכון? אני חושבת שיש אחד שהוא אלמוני, או חלק יודעים רק את השם הפרטי, בקריית ענבים יש מישהו שקבור ויודעים רק את השם הפרטי שלו, ובאמת אין אף אחד שיפקוד את הקבר שלהם, מכיוון שאת המשפחה הם איבדו, והם לא הספיקו לטעת פה את שורשיהם בצורה משמעותית. כמה חיילים כאלה יש? יש 146 חיילים. והם מוכרים במשרד הביטחון, יש אגף, כלומר יש להם חלקה נפרדת של זיכרון, הם קבורים בכל רחבי הארץ, אבל בהר הרצל באמת יש את חלקת נצר אחרון, ומשרד הביטחון הגדיר אותם ככאלה, ואנחנו בעצם פונים לציבור הרחב ואומרים להם בואו תתלו, תיקחו חלק בזיכרון של אותם אנשים שנפלו כל כך מזמן, וזה לא צוק איתן שהיה לפני שנה, וזה לא משהו שהוא טרי לנו בראש, אלא זה משהו שהוא מזמן, וזה מחבר בין יום הזיכרון לשואה לבין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, לבין התקומה של המדינה הזאת. אנחנו עשינו אתר מיוחד, ואנחנו קוראים לאנשים פשוט לעלות לקבר במשך השבוע, לאו דווקא ביום הזיכרון עצמו שבו כל אחד יש לו את הזיכרון הפרטי שלו, אלא במשך השבוע לעלות לקבר של חלל שהם בוחרים קרוב למקום מגוריהם, לשים איזושהי גלויה שאנחנו מציעים, לקרוא קדיש, להדליק נר, להגיד כמה מילים, אנחנו מקבלים היענות של מאות אנשים. כן. יוסי, איך אתה הצטרפת לפרויקט הזה? הרי לך יש את ה... את הקושי ואת השכול הפרטי שלך. כן, זאת מעמסה כשלעצמה. זה נכון. אני רוצה אבל להגיד שני דברים. הפרויקט הזה נולד לפני כמה שנים כפרויקט של פרופסור חנה יבלונקה מאוניברסיטת באר שבע, שבעצם מצאה את אותה 146 ודחפה להקמת האנדרטה בהר הרצל. אבל אני מאז שאסף נהרג עוסק המון בהנצחה, גם בהנצחה של אסף וגם בהנצחה באופן כללי, הנצחה של חללים שנפלו בישראל, ואני נורא מתחבר לאספקט הזה של צריך לזכור וצריך להזכיר, ולא יכול להיות שיהיה מישהו כמו נצר אחרון שאין לו אף אחד בעולם ואף אחד לא זוכר. וכשראיתי את הפרסום של ישראל שלי בפייסבוק, הבנתי מיד שאני חייב לעשות את זה, זה לא, בכלל לא הייתה שאלה. ואני חושב שכמו ששרה אומרת, זה אכן נכון, אני מחר אהיה בחלקה שלנו בחיפה ליד הקבר של אסף בטקס, אבל ביום ראשון אמרתי, אני מפנה את הזמן כדי לעשות את העניין. חיפשתי במאגר של ישראל שלי מישהו שהוא קבור בחיפה, מישהו שעדיין אף אחד לא ביקר אותו. מצאתי סיפור מעניין באמת על בחור צעיר
רפאל קונסטנטינו, שגר בקורפו שביוון, ובסך הכל חיו חיים די נוחים, כל זמן שהיו תחת שלטון איטלקי. ברגע שאיטליה נכנעה והגרמנים נכנסו, גירשו את כולם לאושוויץ, והוא בתור בחור בן 17 שרד מכל משפחתו ועלה ארצה והתגייס, והיה במלווה השיירות לירושלים, חייל בצהל בעצם, ובאיזשהו שלב הוא נפצע ונשלח לטיפול בחיפה ונפטר, ולכן נקבר שם, כי שוב הוא היה בלי אף אחד אחר. ביום ראשון באמת, כמו שישראל שלי אמרו, לקחתי איזשהו נייר, כתבתי עליו בכתב יד כדי שיהיה טיפה יותר אישי מה שאני רוצה להגיד. אמרתי כיאה לבן קורפו מיוון, הלכתי לחוף הים בחיפה, אספתי כמה אבנים וכמה צדפים וניגשתי אליו לקבר, הנחתי את הפתק, הנחתי את הצדפים ואת האבנים, התייחדתי איתו כמה דקות, ואני חושב שאישית זה, אני כבר לא אוכל לא לעשות את זה שנה הבאה ובשנה אחרי, ואני בעצם באיזושהי צורה מאמץ את אותו רפאל קונסטנטינו מיוון, ואני חושב שהמבצע הזה הוא פשוט יפהפה וחשוב, והמסר שהוא מעביר הוא אדיר. מה כתבת? כתבתי שהייתי על קברו ומבטיח לזכור אותו. לא טקסט גדול מאוד ולא מכתב ארוך, אבל בכל זאת משהו אישי, והשארתי זה שם תחת האבנים, כדי שגם אם במקרה מישהו מגיע שיראו וידעו. שוב, היה לי נורא חשוב לעשות את זה, היה לי נורא חשוב להיות שם. ואני יודע שיום הזיכרון הזה, לפחות אני למדתי את הקורות חיים שלו, אני זוכר את השם שלו, וכל המשמעות של הנצחה וזיכרון התקיימה פה באופן מלא. מישהו גם מניח דגלון על קברם של... אני חושב שאת הדגלונים משרד הביטחון מניח היום. היום. ולכן הדגלון... אבל מגיעים גם ל... הם מגיעים לכל קברי החיילים, בין אם זה בחלקות הצבאיות או במקומות אחרים, ואני מאמין שהיום מניחים את הדגלונים, וגם המצבה שלו היא מצבה צבאית לכל דבר ועניין, הוא היה חייל. אני מאמין שהיום גם יונח שם הדגל, ואלה שיניחו את הדגל גם יראו שמישהו היה. הכל פה מתקיים ומתמלא. שרה, למי את מתחברת? למי את מתחברת? או שאת מסתכלת על הפרויקט הזה מלמעלה? קודם כל, אני מסתכלת על הפרויקט מלמעלה. אני רוצה, מעבר למי אני מתחברת, אני מתחברת לעם ישראל. זאת אומרת, נשמע קצת דביקי, אבל זאת התקופה בשנה שכולנו ככה קיצ'ים. כי אנחנו רואים היענות מדהימה. כלומר, אתמול קיבלנו הודעה של מורה, שלקח את תלמידיו בכיתה זין. הם כתבו מכתבים אישיים, והם הלכו פשוט לבית הקברות ברחובות, ופקדו את הקברים של חללי נצר האחרון. אנחנו מקבלים פניות, אנחנו שמנו קצת את הפוליטיקה בצד, את הימין שמאל, למרות שזה, את יודעת, הימים האלה מאוד טעונים, ואנחנו מקבלים פניות של אנשי שמאל ושל אנשי ימין, ובחור דרוזי שעלה ביום השואה לקבר של ניצול שואה בצפון, שבעצם חלק מנצר האחרון. יש היענות מדהימה של חברי כנסת, אנחנו פנינו לחברי הכנסת והצענו להם להשתתף בפרויקט, והם מצאו את הזמן. במשך השבוע, והלכו ופקדו את, ועלו את המודעות הציבורית. ויש משהו מאוד מיוחד בזה שנבחר ציבור באמת עושה את האקט הזה, בין אם זה ממפלגת כולנו, או ממפלגת יש עתיד, או בית יהודי, או ליכוד, כל המפלגות האלה, שולי מועלם, עופר שלח, יואב קיש, מוטי יוגב, גם ניר ברקת, שהוא ראש עיריית ירושלים, פקד בהר הרצל קברים. זה באמת, יש פה משהו שהוא מאחד. ואנחנו מקבלים פניות באמת מכל הארץ, מישהו שנוסע במיוחד למנרה כדי לפקוד קברים, זה באמת מאוד מיוחד. היה סיפור אחד במיוחד שנגע לליבך? של חייל? כן. יש לוחמת שקוראים לה עטרה אברמסון, שהיא באמת נפלה, היא קבורה בהר הרצל. אני, כל שנה היא בולטת לי לעין, אולי בגלל שהיא אישה, אני לא יודעת, אבל... את גם מכירה את הסיפור שלה? לא, הכל מתבלבל לי בראש כרגע, אז אני חושבת שלא כדאי שאני אשגה, אבל שולי מועלם עלתה לקברה, ומי שרוצה יכול גם להיכנס לעמוד שלנו, או לשולי לעמוד של שולי מועלם,
ולקרוא עליה. יש באתר האינטרנט המיוחד שהקמנו, אתר יהודי לפרויקט הזה, יש את סיפור חייהם של כל הנופלים. שאבנו את האינפורמציה מהאתר של משרד הביטחון, מהאתר של לזכור, וזה באמת מאפשר, גם אם הזיכרון הוא רחוק, גם אם לא הכרנו, זה מאפשר את החיבור האישי, וכמו שיוסי אמר, את ההנצחה הזאת שהיא כל כך חשובה. כן, זה דווקא נושא ש... נגיד את זה במרכאות, אבל יותר קל להתאחד סביבו מאשר נושאים אחרים, ואולי אפילו מלחמות אחרות ואירועים אחרים שיש סביבם הרבה מאוד שיח פוליטי. אני מסכים איתך בהחלט. אנחנו, המדינה הייתה בתקופה אחרת, ובאמת צריך באמת להעריך, כי היום היחס למשפחות שכולות או לאנשים שעברו חוויות מהסוג שהם עברו, הן אחרות לגמרי. ובתקופה ההיא שבאמת הגיעו ניצולי שואה נצר אחרון, ירדו מהאונייה ונשלחו ישירות לקרבות, בין אם זה בלטרון או במקום אחר, פשוט היא תקופה שלא יודעים עליה אולי כל כך הרבה ולא מעריכים אותה כל כך. ואני חושב שדווקא את האנשים האלה שנתנו את המקסימום ואפילו לא הצליחו שהשם של המשפחה ימשיך, כי היא נכחדה לחלוטין, להם צריך לתת, אני חושב, את הקצת אקסטרה, את היחס המיוחד הזה. אני חושב שזה בהחלט משהו שמאחד את כולם וקל לאנשים להתחבר אליו. וכמו ששרה אמרה, כנראה שההיענות מאוד גדולה, כי באמת יש את הצורך גם לעשות את האקסטרה הקטנה הזאת ביום הזה. זהו, השאלה אם הופתעת מכך שגיליתם את הוואקום הזה, שאף אחד לא מתייחס בצורה... מיוחדת ו... אני לא יודעת אם הופתעתי, כי זה יום כל כך עמוס. כלומר, יש את נפגעי פעולות האיבה, שהם, את יודעת, רק בשנה האחרונה אנחנו חווים, רק היום בבוקר היה פיגוע בטיילת ארמון הנציב. אז אני לא יודעת אם הופתעתי, כי באמת זה יום שהכל בו כל כך מתערבב. אני חושבת שהפריבילגיה במרכאות שיש לנו כארגון זה לבחור. ולבחור איזשהו נושא שהוא לאו דווקא יש לו זיכרון אישי, והוא לאו דווקא סיפור אישי של מישהו שנפל בצוק איתן, אלא משהו שהוא מאגד, אמנם לא המון, זה לא אלפים, זה בסך הכל מדובר במאה ומשהו, אבל זה באמת משהו שלנו יש את הפריבילגיה וגם את היכולת להפעיל את האנשים ולהציע להם לקחת חלק. כן. בפרויקט הזה. אתמול, אגב, שר הביטחון עשה את הדרך שבין יד ושם לבין הר הרצל, כחלק, אני חושבת, אני לא יודעת אם זה חלק מהפרויקט שלכם, אבל היה... לא, זה לא חלק מהפרויקט, זה מה שאמרתי. יש את ההנצחה של המדינה, והיא הנצחה ממלכתית והיא חשובה, אבל אנחנו, בעצם הסלוגן של הפרויקט אולי השנה היה, הכותרת הייתה אף קבר לא יישאר בודד, והכוונה היא לא שישימו עליו דגלון או לא ישימו, או שחיילים יבואו ויסתכלו, אלא המטרה היא, שיהיה את החיבור האישי ושילמדו את הסיפור, ובעצם בכך ינציחו את המפעל של אותם אנשים. שרה עצני כהן ויוסי צור, אני רוצה להודות לשניכם. תודה. תודה רבה.